חודש טוב ומבורך לנו ולכל עם ישראל, שנשמע ונתבשר בשורות טובות. השם יקום דמם של אותם יהודים שנרצחו ונהרגו על קידוש השם. אני אגיד משהו על הפרשה. הפרשה שלנו היא פרשה גם כן קצת קשה. מתו שני המנהיגים של עם ישראל בפרשה שלנו. מרים ואהרון, מוזכר בפרשה שמתו שני הצדיקים האלה בפרשה. אנחנו יודעים, הגמרא אומרת שבמדבר היה לעם ישראל שלוש דברים טובים. כך הגמרא במסכת תענית אומרת. שלושה דברים טובים היה לעם ישראל במדבר. ואלו הם בעירה של מרים, המן וענני כבוד. שלושה דברים. וכל דבר היה בזכות אחד. מרים, בזכות מרים היה בעירה של מרים. בזכות אהרון היה ענני כבוד. בזכות משה היה מן. כשמתה מרים, הפסיק הבאר, ואז התחילו להתלונן, וקרה מה שקרה, בגלל מה שקרה שהפסיק הבאר לזרום, לא היה מים לעדה לשתות, ואז משה רבנו במקום לדבר אל הסלע, יקרא את הסלע, ונגזר על משה ועל אהרון שימותו במדבר. זה מרים. אהרון מת, אחרי שאהרון נפטר, אז כתוב, וישמע כנעני מלך ערד, וויש בימינו שבי, פסקו ענני כבוד. אבל אומרת הגמרא, אף על פי שפסק בזכות מרים, פסק הזכות של אהרון, אבל לבסוף הכל חזר בזכות משה רבנו. כל עוד שמשה רבנו היה חי, היו כל הדברים. היה מן, היה באר, והיה ענני כבוד, עד שעם ישראל נכנסו לארץ ישראל. וכאן הבן שואל, אם זכותו של משה רבנו היא כל כך גדולה, אז למה לאחר פטירת מרים המים היו צריכים להפסיק? שהקדוש ברוך הוא ימשיך את המים בזכות אהרון, בזכות משה. הפסיק את המים, התלוננו, ובסוף מה קרה? משה רבנו לא נכנס לארץ. אם הקדוש ברוך הוא היה מיד מחליף, אמר נגמרה הזכות של מרים, בוא נכניס את זכות של משה, והמים המשיכו לזרום. היה הפסקה. כשמת אהרון, פסקו ענני כבוד. היה מלחמה עם הכנעני, החזיר הקדוש ברוך הוא את ענני כבוד. למה הפסיק? היה צריך מלכתחילה להמשיך. ככה שאל הרב שטיימן זכר צדיק וקדוש לברכה. אומר הרב שטיימן, אומר הקדוש ברוך הוא בא ללמד אותנו מוסר. אנחנו ברוך השם חיים, נושמים, אוכלים, שותים, ברוך השם שנהיה בריאים עד 120. אבל אף אחד מאיתנו לא יודע להעריך שכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא נותן לו את האפשרות לנשום. כל רגע ורגע, כל יום יש לנו אוכל לאכול. יש לנו מים לשתות. אנחנו לא מעריכים את זה. מה אנחנו חושבים? שזה כדבר טבעי. כשחס ושלום, חס ושלום, לא יהיה מה לאכול, אנשים יבואו להתלונן. מה קרה? מה קרה? למה אין לנו מה לאכול? למה? מה קרה? מישהו פעם אמר תודה רבה כל יום לקדוש ברוך הוא על מה שנתת לי ארוחת בוקר? על מה שנתת לי ארוחת צהריים, ארוחת ערב, על מה שאנחנו נושמים כל רגע ורגע, כל הנשמה תעלה לי יא, הללויה. מתי האדם יודע להעריך? כשמפסיקים לו את זה. כשהפסקת לו, עכשיו מתחיל, רגע, למה? מה קורה פה? ואז מתחיל להבין, רגע, מה שהיה עד עכשיו, זה לא אני. זה לא טבע ומנהגו של עולם. מה שהיה עד עכשיו זה הקדוש ברוך הוא, זה בורא עולם. נתן לך מתנות. לכן הקדוש ברוך הוא הפסיק. כשמתה מרים, אין מים. למה אין מים? 40 שנה הלכתם, ראיתם מים. ניסים ונפלאות היה במים האלה. כל מי ששתה מהמים האלה החכים. אבל ידעתם להעריך את זה? אומר הקדוש ברוך הוא, רגע, רגע, בוא נפסיק רגע ונראה האם אנחנו יודעים להעריך את הטוב שתמון בדברים. אתם יודעים מי נותן לכם את זה? הגמרא אומרת, אחרי שמת אהרון, כתוב בפסוק, וידבר העם באלוהים במשה ובמשה, למה הליטונו ממצרים למות במדבר? כי אין לחם ואין מים ונפשנו קצה בלחם הכלוקן. הגמרא במסכת עבודה זרה אומרת על הפסוק הזה, שעם ישראל היו כפויי טובה. כפויי טובה. מה כפויי טובה? רש"י מביא במקום. המן היה נבלע להם באיברים, אומר רש"י. הם קוראים לזה קלוקל.
אמן, לחם אבירים אכל איש, אכלתם מן, שלא הייתם צריכים לצאת ולעשות את הצרכים שלכם. הגמרא אומרת, אם הם היו צריכים לעשות את הצרכים, היו כל יום, כל פעם שצריכים להתפנות, ללכת שלוש פרסאות לצאת מחוץ למחנה. כמו שאם בן אדם צריך את הצרכים שלו בבית כנסת, הוא לא יכול לעשות בתוך הבית כנסת, צריך לצאת מחוץ. כל המחנה ישראל, זה בבחינת שכינה, את השכינה שויה שם. אי אפשר לעשות את הצרכים בתוך המחנה. מה צריכים לעשות? לצאת החוצה. אז נתראה לעצמנו, כל רגע שבן אדם צריך להתפנות, צריך לצאת החוצה. ומה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר להם, אתם לא צריכים להתפנות שום דבר. אתם כל הזמן נמצאים פה. אתם קוראים ללחם הזה לחם כלוקל. אתם כפויי טובה. אומר להם הקדוש ברוך הוא. משה רבינו אומר להם, כפויי טובה אתם. אני התכוונתי לטובה ואתם מדברים על זה רע? איך אתם מסוגלים? מה עשה להם הקדוש ברוך הוא? הביא להם את הנחשים. למה הביא להם נחשים? אומר רש"י. הנחש, כל מה שאוכל, מרגיש אותו טעם. אוכל עפר, מה שאוכל מרגיש טעם של עפר. ועפר תאכל כל ימי חייך. למה? הנחש עשה מה שעשה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה לראות אותך. תמיד מה שאת אוכל עפר. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני נתתי לכם מן שכל הטעמים שרציתם לטעום היה לכם במן. לא ידעתם להעריך את זה. שתיתם מים, כל הטעמים שבעולם יש לכם במים. אתם לא יודעים להעריך את זה? לקח להם את זה הקדוש ברוך הוא. אומר להם, אתם כפויי טובה. לפעמים כשהקדוש ברוך הוא נותן, ונותן ומשפיע, אבל אנחנו לא יודעים להעריך את הטובה, את החסד שנותן לנו. אדם יש לו אוצר, הוא לא יודע כמה האוצר הזה שווה. והוא רק מתלונן ומתלונן ומתלונן. כמה אנחנו צריכים להכיר טובה לקדוש ברוך הוא על מה שעושה לנו, על מה שנותן לנו, על החסד. כמה שאדם צריך להכיר טובה. רק נסיים באיזה מדרש שכתוב, מה זה? לראות עד כמה אדם צריך להכיר טובה לקדוש ברוך הוא. משה רבנו נענש בפרשה שלנו, לא נכנס לארץ. בגלל שדיבר אל עיקת הסלע ולא דיבר. אז נחלקו המפרשים. מחלוקת בראשונים, באחרונים, מה היה חטאו של משה רבנו? הילקוט שמעוני אומר, החטא של משה רבנו היה. הסלע הזה, שמשה רבנו היכה אותו, עליו נאמר ויניקהו דבש מסלע. הסלע הזה השקע וערווה את עם ישראל כשהוא במצרים. ויניקהו דבש מסלע. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, הסלע הזה שעשה טובה לעם ישראל, לתינוקות שהיו בתוך הסלעים, בתוך האדמה, ושתו מהסלע הזה דבש. אתה הולך ומכה את הסלע הזה? במצרים לא נתת, לא עשית מכת דם, לא עשית מכת כלים. למה? הכרת טובה לזה שהציל אותך מהמים. הכרת טובה לעפר שעשה לך טובה. הסלע הזה אתה לא מכיר לו טובה. אמר הקדוש ברוך הוא, בגלל זה אתה לא נכנס לארץ. לראות כמה אדם צריך להכיר טובה, לא רק לבן אדם, בן אדם לחברו. אם אנחנו יודעים להעריך כמה הקדוש ברוך הוא, כמה בן אדם חי עם, חבר, עם חברה, אדם חי עם אישה, אז פעם אחת לא מסתדר משהו, היא פתאום לא שווה כלום. מה נתנה לך? כל יום הכינה לך אוכל, שתייה, פתאום משהו אחד לא מסתדר, כבר הכל לא שווה כלום. זה כפויה, מישהו כופר בטובתו של מקום, של חברו כופר בטובתו של מקום. אז אנחנו צריכים רק להודות ולהעלם ולשבח את הקדוש ברוך הוא. כמה חסדים נותן לנו ברוך השם, אנחנו נמצאים פה בארץ ישראל. ההורים, הסבים שלנו לא זכו, ואנחנו זכינו פה לחיות בארץ ישראל. אווירת ארץ ישראל מחכים, אנחנו יודעים להעריך את המקום הזה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו אוויר לנשום, נותן לנו עיניים לראות, אוזניים לשמוע, לאכול, לשתות, והכל מזומן לנו. לא צריכים ללכת לבארות לשאוב מים, הכל יש לנו. לא צריכים להתפנות לצאת שלוש פרסאות. יש לנו זמים. כמה אדם צריך להודות ולשבח את הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו נודה לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע, ברכה והצלחה, ונזכה בעזרת השם לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.